תלמוד עשר ספירות, חלק ד', אנחנו בשיעור מספר 34, חלק ד', עמודים רס"ד רס"ה, מה שמספיק. אמרנו בשיעור הקודם על שמונה הבחינות של י"ב מיני אור חוזר. ונחזור עליהם שוב בקצרה. אפשר דרך הדף לראות את זה יותר בקלות. אור חוזר א' הראשון, זה אור חוזר הנדחה, שזה התנגדות לאוטומט. אור חוזר המלביש, שזה התודעה החדשה, התודעה האמונית, זה אור חוזר הבית. אור חוזר המלביש בהיותו שורש לגוף, אור חוזר השלישי. אור האב, דהיינו, אותו אור חוזר מלביש שהתפשט לגוף וקיבל עוביות, הוא נקרא אור האב. הטבור שעשה סיום, הוא נקרא אור חוזר החמישי. הפירוט של הטבור, שהרי יש עשר ספירות בתוך, הוא הפסיק לכל ספירה וספירה, הפירוט שלו, שהוא נקרא עשר ספירות לסיום, זה נקרא אור חוזר השישי. אור חוזר השביעי, כאשר האור הזך הסתלק בגלל הביטוש מהמדרגה, ונשאר הכלי שנקרא אור האב. אז העוביות שלו היא נקראת אור חוזר השביעי, היות והסתלק האור, אז אותו עוביות קיבלה עוביות יתרה, והיא נקראת אור חוזר השמיני. אור חוזר התשיעי הוא בחינת הנקודות, דהיינו, הזיווג דעקה שיצא בבחינת הנקודות כדי להתפשט לגוף. אז האור חוזר בראש הוא של הנקודות, האור חוזר התשיעי. באור חוזר התשיעי דיברנו והרחבנו את השיח שלנו קצת על היצירה של הכלים דאור חוזר, מכיוון שתהליך הנקודות הוא התהליך של יצירת הכלים, שלמדנו שגלגלת הוא נקרא שורש הכלים. כמובן שאין אנחנו מדברים על כלים דאור ישר, ופה רצינו לעשות את ההבדלה הברורה בין כלים דאור ישר לכלים דאור חוזר. למה דווקא פה בתת, באור חוזר התת? כיוון שבאור חוזר התת הוא מדבר איתנו על בניית הכלים, והכלים המדוברים הם כלים דאור חוזר, הכלים החדשים שהם נקראים כלים די קדושה. ולכן רצינו לעשות הבדלה ברורה בין הכלים די קדושה לכלים שהיו לנו קודם, שהם כלים של ד' בחינות דור ישר, שהם גם נקראים כלים דעיגולים. והגדרנו את זה באופן כך שאולי נזכור את זה, שכל הכלים דור ישר הם נקראים חומר גלם ולא מוצר מוגמר. בהיותם חומר גלם, אז אני צריך לקבל את כל המציאות שמופיעה מולי רק כאפשרות לעשות איתה עבודה, כדי לבוא למקום של הכלים החדשים האלה. והכלים החדשים האלה, כשיש לי אותם, זה המוצר. מהם אני נהנה, או בהיעדרם אני סובל. והאור לא יכול להתקבל, כי כפי שלמדנו בחלק ב' ואות ב' בכותרת, כתוב שאין האינסוף נדבק בעיגול. נדבק הכוונה, אין לו השוואת צורה עם העיגול. מדוע? כי הרצון בעיגול, צורת הרצון בעיגול, היא בעל מנת לקבל. ואנחנו רוצים צורה אחרת, שהיא בעל מנת להשפיע. עם הקו, יש לה אינסוף השוואה עצורה. כמה יש לו השוואה עצורה? אז זה תלוי כמה אנוכיות או כמה השתוקקות עצמית יכולתי לדחות כדי לבנות את אותו כלי חדש. הכלי החדש נקרא כלי דאור חוזר. ואת הכלים האלה אנחנו בונים בעת הנקודות. למה דווקא בעת הנקודות? כי הייתה התפשטות האור והסתלקותו. היא עושה את הכלי ראוי לתפקידו. אבל פה היה לנו עוד משהו, ש... זה היה כלים כאלה שהם נבנים לאט לאט על הפרטים שלהם. ועוד אנחנו רואים פה גוונים של כלים, לפי הגודל של ההשתוקקות, ככה בנינו את הכלי, לכן דווקא כאן דיברנו באופן נרחב על הכלים האלה. ועתה אנחנו עוברים לאור חוזר היוד. אז דיברנו על תשעה בחינות של אור חוזר, שהרעיון של כל האור חוזר הוא
התנגדות לאוטומט ובניית כלים חדשים. כלים דקדושה. אז בואו נראה. בואו נראה הלאה. אנחנו קוראים באות למד וו, באות רסמך דלת. אור חוזר היוד. כותרת, אור חוזר היוד הוא היורד מדלת הקומות היוצאות מהזדקחות המסך לכלי הריקן שמתחתיהם. למדנו שכאשר יוצא זיווג דעקה על בחינת הנקודה, אז יש לנו נקודה שהיא קודמת לנקודה. וכאשר הנקודה הזאת היא מהירה, רק רגע, היה לנו ציור טוב לזה, אם לא נעשה עוד אחד. נשתמש בזה, גם בסדר. למדנו שישנו זיווג דעקה, כאשר מתפשטת מדרגה, נאמר ג' של ד', ובזמן שהיא מתפשטת, הרי ברור שמה שהיא קודם בטעמים יסתלק מהמדרגה. אז יוד והוא יסתלק מהמדרגה, אז הג' של ד' מאיר בד' של ד'. כדי לא להזכיר, ברור לנו שהכל מדובר על ד', כי הכל מדובר על גלגלתא, כרגע. אז אנחנו רק נאמר ג' במקום להגיד ג' של ד' או ב' של ד', בשפה יותר קצרה, אבל נזכור שזה של ד'. אז ג' מאיר בד'. אז על המצב הזה הוא מדבר. זה אור חוזר היורד מדלת קומות היוצאות בהזדקחות המסך לכלי הריקן שמתחתיהן. עוד למד וב, המין היוד. הוא אור חוזר היורד מדלת קומות היוצאות בהזדקחות המסך. במקום הזיווג הוא למטה, בתוך הכלי שמתחתיהן, שמתחתיו. הריקן מאור. למה הוא ריקן מאור? כי הסתלק הזיווג על בחינתו. והוא מובא בדברי הרב, פרק ד' באות ג'. כי בעת שבחינה ד', למשל, בעת שבחינה ד', נזדקחה מהאור שלה. היה ביטוש, האור הסתלק. הרי אור לא מזדקח, אבל זו שפה קצרה. נזדקחה לבחינה ג', נסתלק, לא נזדקח האור, נזדקחה האוביות של בחינה ד', דיינו היכולת של הטבור לדחות את האור, עלה לבחינה ג', נעשה זיווג דעקה על ג' של ד', יצא האור של ג' של ד', נעשה זיווג בבחינה ג', ויצא קומת חוכמה במדרגה, לא קומת יחידה, אלא קומת חוכמה. זה הנקודה הראשונה. ואז יורד האור, חוזר מערת הזיווג שבבחינה ג', ומאיר לתוך הכלי הריקן של בחינה ד'. וכן, כשנסתלק מקום הזיווג מן בחינה ג', המשיך להסתלק, הטבור עלה מג' לב', אז גם האור שאיר בג' הסתלק. עכשיו מאיר האור של הב' בכלי הריקן של ג'. ונתרוקה גם יורד הערת הזיווג מבחינה ג' לתוך הכלי לבחינה, הערת הזיווג מבחינה ב', לתוך הכלי לבחינה ג' הריקנית וכו' על דרך זה. אז מה אומר לנו עד כאן? מי זה אור חוזר היוד? אותו אור חוזר שמאיר בבחינה הקודמת שלו שנתרקנה מאור. זה אור חוזר היוד. הוא נקרא גם אור חוזר היורד. למה הוא נקרא אור חוזר היורד? כי הוא מאיר במדרגה התחתונה לו. למה היא נקראת תחתונה? כי בחינה ד', בחינה ג', בחינה ב', המסך עולה יותר, ואז הכלי הוא יותר זך. מצד הוביות המסך. עכשיו, על זה הוא רוצה לספר לנו איזושהי תכונה. על הכלי, על האור חוזר היוד הזה, הוא רוצה לספר לנו תכונה. ואומר לנו שבאור חוזר הזה, כך אומר לנו בכותרת של אות למד זין, ישנן בית גרעונות. א', שהוא בא מהזדקחות המסך, שהוא דין. הרי כל מה שהאור הזה בא, אור חוזר היורד, שמאיר בבחינה הקודמת, הוא בא מבחינת דין. נקודה ראשונה שזה גרעון. ב', שנמשך מלמטה מטבור. כי הרי אם הוא מאיר לבחינה הזאת, אז הוא מאיר גם למטה מהטבור שלו. כי הוא מאיר לכל הבחינה הזאת. אז הוא מאיר גם בין חזה לטבור. אז זה נקרא שהוא מאיר למטה מטבור.
עוד למד זי. והנה האור חוזר הזה יש בו שתי גרעונות. א', שבה מין הזיווג הנעשה בזמן ההזדקחות. נו, מה בכך? זה בחינה שדומה לבחינה הזין. שידין ממהותו של האור חוזר, של ההסתלקות. והוא עצמו אוביות. בכך, הוא כמו אור חוזר, זה מין התת, שהוא אור הנקודות. כי באור חוזר מין התת אמרנו שהוא דין, למה? כי הוא במצב של הסתלקות. מה הופך אותו לאור חוזר שונה מהתת? אומר שהוא מאיר בגוף, והוא מאיר גם למטה מתאבור. אור חוזר התת יותר אנחנו מייחסים אותו למה שקרה בראש. ואור חוזר היוד, אנחנו מייחסים למה שקרה בגוף, שהוא כבר התפשט לגוף, ויש לו גם גירעון שהוא למטה מתאבור. כנ"ל במין החס זה אור חוזר. וגירעון הבית הוא, להיותו נמשר מבחינת למטה מתאבור. כי בהזדקך המסך לבחינה ג' למשל, כשהמסך של ד' מאיר לג' עולה לג' נעשה זיווג על ג' אז גם הזיווג של ראש עולה לחותם ולא עושה זיווג דעקה על ד' על הפה אלא על חותם דה פה שאז נחשב החותם כמו הפה של הראש למה? כי שם נעשה הזיווג שמשם יורד ומתמשת האור ממעלה למטה לתוך הגוף עד בחינה ג' של הגוף דיינו עד מקום החזה הנחשבת לבחינת מלכות של מלכות דראש. זאת אומרת, מצד ההתפשטות של המלכות, הרי כשנעשה זיווג דרכה בראש, אז המלכות של ראש מתפשטת מינה אהובה לעשר ספירות. אז רק מצד הזיווג של ג' במסגרת הזאת, הטבור הזה נחשב למלכות. אומנם ביחס לבחינה הקודמת, הוא נחשב לחזה, לבחינה ג' לזעיר אנפין. אבל ביחס לעצמו, זה מלכות שלו. שנקרא טבור, וכן כשנזדקר לבחינה ב', נבחן בחינה ב', דגוף לבחינת טבור. אז כשנזדקר גם לב', אז הב' הזה הוא נחשב לטבור. כי הטבור כל הזמן עולה. וטבור זה מלכות. אבל אתה אומר לי שזה בחינה ב', למה זה מלכות? כי ביחס הפרטי של הזיווג הזה, על ב' של ד', הוא מתפשט מנעובה, והבחינה הזאת היא, שעד לשם מגיע האור הוא נקרא טבור. וכן כשנזדקר לבחינה ב', נבחן לבחינה ב', דגוף לבחינה טבור, וכולי על דרך זה. ולפי כך, האור חוזר, היורד מערת הזיווג לבחינה ג', מן הגוף, אל הבחינה ד' דגוף, נבחן שהוא בא למטה מטבור. מה זאת אומרת שהוא בא למטה מטבור? הוא בא למטה מטבור החדש של הזיווג, של הנקודה הנוכחת. זאת אומרת, כשהעירה הזאת של ג' מהירה לדלת, אז הוא יורד גם למטה מחזה, שהוא למטה מטבור של ג'. כבר נתבר שהאור חוזר הזה הוא מבחינת אחוריים ודין. אז זה, בזה הוא סיכם לנו בקצרה את אור חוזר היוד. יש המון מה לדבר על זה, כי היה פה המון תהליכים, אבל הוא לא נכנס איתנו לכל התהליכים. כי למדנו, הוא רק עושה לנו קטגוריה של, מחלק את זה באופן חלוקי, ליוד ב' מיני אור חוזר. אז הוא רק מזכיר לנו מה זה. אם רוצים ללמוד על זה יותר, צריכים ללמוד בפנים מה למדנו לאור חוזר היורד. אז נסכם, אור חוזר היוד הוא אור חוזר שמתפשט בנקודות לבחינת גוף, הוא מאיר לבחינה הקודמת שלו גם למטה מהטבור הפרטי שלו. כן. על צמח מה זה נקרא אור חוזר? למה זה אור חוזר? יש פה גם איזושהי תנועה מלמעלה למטה שמסך מזדכך ומאיר מלמעלה לבחינה הקודמת. מכיוון שכל הנקודות הן בזמן הסתלקות ולכן זה נקרא אור חוזר. יש עוד סיבות, אבל זו אחת הסיבות העיקריות של המדו. אוקיי. אור חוזר היוד א', אות למד ח'. כותרת,
אור חוזר, היהודה א' אור חוזר הנולד מהקעת הרשימה, ואור חוזר היורד זה בזה, הנקרא ניצוצות. המין היהודה א' אור חוזר הנולד על ידי זיווג דרכה לידי הרשימה, של הרשימה, ואור חוזר היורד הנעל זה בזה. המובה בדברי הרב. בפרק ג' לא ת', הנקרא שם אור רביעי. מה זה אור רביעי? איך הוא נקרא עוד? למדנו שיש טעמים נקודות תגין ואותיות. אז האותיות האלה נובעות, התגין זה רשימת התלבשות. קוראים לה תגין כי היא יצאה מחוץ למדרגה בגלל ההקעה הזאת. אבל זה, האותיות האלה, הן נובעות מאיזושהי הקעה חדשה שהייתה פה. דבר שלא היה קודם. מהקעה בין אור חוזר היורד לרשימה שנשארה במדרגה. הרי פה נשארה רשימה. כאשר אור הגימל בא ומאיר ברשימה הזאת, הוא רוצה להיכנס למדרגה, אז יש הקעה בין גימל של ד' שאומר אני אור ממשי, לבין הרשימה שנשארה. ההקעה ביניהם גורמת לנקודה שהיא רשימת התלבשות, לצאת מהמדרגה בסוד הגין, ומה שמאיר זה אור הגימל. האור הגימל הזה נקרא ניצוץ. אבל זה הרע ממש. למה זה נקרא ניצוץ? כי גם הוא הולך ומסתלק אחר כך. ויש לזה עוד סיבות. אבל ההסתלקות שלו, אחרי שהוא הסתלק, הוא גם השאיר רשימה. הרשימה שהשאיר האור חוזר היורד במקום הזה, נקרא אותיות. אז יש לנו בית מיני אור חוזר פה. היוד א' והיוד ב'. אני אגיד אותם כבר יחד. אז מה שהופרשו ניצוצין מההקעה הזאת, ואור חוזר היורד העיר במקום הזה, זה נקרא אור חוזר היוד א'. מה שהוא קבע, בגלל שהזיווג המשיך להסתלק, אז ההערה הזאת של הניצוץ קבע, זה נקרא אור חוזר היוד ב', והוא גם נקרא אותיות. כן. אני... לא מבין מה זה אומר אור חוזר, זאת אומרת, מה משותף של כל הבחינות האלה? למה זה נקרא אור חוזר? אמרנו את זה כבר הרבה פעמים. אני אשמח שמישהו יעזור לי. מה זה הסיכום? מה זה הכלל של אור חוזר? אני זוכר מה אמרנו, אפשר... מה? אפשר לנסות, אני זוכר, נראה לי שאני זוכר מה... אז אם אתה זוכר, למה אתה שואל? לא, אני זוכר שאמרנו, הרב, מה שהרב אמר זה דחייה של האוטומט ו... בנייה של... כלי די קדושה. כלי די קדושה. כלי של שיתוף, כן. אז מה אתה לא מבין בהגדרה הזאת? למה זה לא מראה לך את הכלל של כל האור חוזר? אם ההגדרה הזאת לא מובנת לך, אני אשמח שתשאל עליה, נדבר עליה. למה זה נקרא אור חוזר? איזה אור, מה חוזר? כאילו... האור מבטא את ההשתוקקות העצמית של האדם. כי אני לא יכול לדבר על האור בלי כלי. אז אני רוצה לדחות את ההשתוקקות העצמית שלי, על ידי זה אני בונה את הכלי החדש. אז זה כלי שנובע מהתנגדות לקבלה בטבע של הרצון לקבל, בעמנת לקבל. כן. אז זו בקשה ליהודי בין העשירי ל-11? בין העשירי ל-11? כן. העשירי... אנחנו פה דיברנו על הבדל בין יוד, בין ה-11 ל-12. אתה שואל בין העשירי ל-11. העשירי זה עצם התפשטות של האור ממעלה למטה. ההערה שלו... אז זה לא חוזר היורד, העשירי. זה לא חוזר היורד. רק ההקעה שלו, בבחינה הזאת, זה היוד א', שהוא נולד מההקעה של הרשימה, והוא חוזר היורד, זה בזה שנקרא ניצוצות. הניצוצות נקרא יוד א', ועצם ההערה שלו לפה, הוא נקרא היום. ההערה שלו, לבין הניצוצות, לא מבין מה ההבדל. כי יש שתי הבחנות. עצם זה שהוא מאיר פה, שהגימל מאיר בדלת, זה היום. כאשר הוא עושה איתו הקעה, ויוצא ניצוצות מההקעה הזאת, אז הניצוצות מההקעה הזאת נקרא היום א'. כשהניצוצות האלה נכבים, זה נקרא היום ב'. כי מה השאלה של דוד? הוא אומר ככה, הרי כשהוא בא להעיר פה ממילה יש הקעה, והוא מאיר דרך זה שהייתה הקעה והוא מתלבש באור.
אז הוא אומר, אז למה אתה מפריד את זה לשתיים? אין הערה בלי ההכאה הזאת. אז תמיד הערה היא מהכאה. נכון, אתה צודק בשאלה. אבל עצם זה שהוא בא להעיר במקום הזה, והוא מאיר במקום, גם שלמטה מטבור, מאיר בבחינה הקודמת. אם הוא לא היה מאיר בכלל בבחינה הקודמת, אז לא היה לי כל התהליך הזה. עצם זה שהוא בא להעיר בבחינה הקודמת, שהיא בחינה תחתונה ממנו, אז הוא אומר, עצם זה, זה נקרא אור חוזר, היוד א'. עכשיו יש לזה חשיבות גדולה. האם אני מסכים לקבל הערה שהיא נראית לי פחות חשובה ממני, והיא באה להעיר לי? עצם זה שאני בא להעיר למדרגה יותר עליונה, זה דבר שצריך להסכים אליו. צריך להסכים לקבל מדרגה יותר קטנה, כשאני למשל במצב של ירידה. אם אני לא מוכן לקבל את ההערה יותר קטנה, זה לא בונה אותי אחר כך לבנות דבר חדש. לא בונה אותי להתקדם, לבנות כלים. אז אני קורא בפנים את אור חוזר היהוד א', זה אור הרביעי, כי הרשימה ואור חוזר החלוקים בטבעה מקים זה בזה, תוך כך הופרשו ניצוצין מאור חוזר היורד הנ"ל, באו לתוך הכלי הריקני שלמטה למקום הזיווג. אור חוזר היהוד ב', זה ניצוץ שנכבה, והוא נקרא גם, איך הוא נקרא? אותיות, נכון. הוא אותו אור חוזר ממין היוד א', הנעל, אלא אחר שהם המתקבין. כי אחר שפסק הערת הזיווג מבחינה ג', למשל, הרי נפסקת עמו גם כן אותה הערת הזיווג שהייתה נמשכת משם לתוך בחינה ד', ועל כן גם הניצוצין שנפלו ובאו לבחינה ד' נמצאים מתקבין. כלומר שנחשכו מהערתם, ועל דרך זה גם שאר הניצוצין מיתר הבחינות, גם ג' שעירה בד' נכבד, גם ב' שעירה בג' נכבד, גם א' שעירה בב' נכבד, כשהזיווג הולך ומסתלק. מה עושים עם הבחינות האלה? זה נקרא אותיות שמשמשות ככלי דנקבה לפרצוף הבא. אמנם אנחנו לא משתמשים בכל האותיות האלה, יש אות אחת שהיא גדולה יותר מכל האותיות האלה, שמהי? ג' ג' שעירה בד'. למה לא ד' היא האות הכי גדולה? לא, לא בגלל ביטוש. מה? לא, לא מבין מה אתה אומר. אפשר עם מיקרופונים? אבל זו תשובה לא נכונה מלקום אחור. כן, מי עוד? כי אין עוד כזאת, כי לא עיר מבחינה ד', אין עוד כזאת ד'. אין כזאת עוד. למה? כי לא היה הכה בין ד' למשהו קודם לה, לא היה משהו קודם לה. אין עוד של ד', שעוד ג', ב', א', שורש. היות וג' היא הכי גדולה, אז כולם בטלים אליה, ולכן אחר כך היא כלי דנקבה לכלי הבא. אבל כלים יש, כלים נשארו. אוקיי, בזה סיימנו את י' ב' מיני אור חוזר. אתה רוצה לשאול בסוף? כן. עכשיו אפשר לשאול על י' ב' מיני אור חוזר. היות וזה נושא מאוד מאוד חשוב, אז אני, למרות שלמדנו היום אפילו חצי עמוד, אז אני לא אמשיך לי"ב מן הרשימות, ואנחנו נשאל, נעשה סיכום, וגם אתם תשאלו שאלות על י"ב מן האור חוזר. בבקשה. בד' אין רשימה, אז שג' מאיר בד', איך יש הכרעה? אין רשימה של ניצוץ, יש רשימה דהתלבשות. אבל אין רשימה מניצוץ של הכרעה בין אור חוזר היורד לרשימה שלפניה, כי אין רשימה לפני ד'. בד' יש רשימה רק של הכלי, בלי רק זכר בלי נקבה. איך? רק זכר בלי נקבה, רק רשימה דהתלבשות, בלי אות. האות שיש שם זה ג', כי ג' היא עיר בד'. ד' היה צריך להעיר בכלי שלפניו, אבל לא היה כלי לפניו, כדי שיהיה אות מד'. יש שאלה. מה השאלה? אור חוזר י"א הוא מקום הדמיון? לא. שואלים שאלה של האם, זו שאלה סגורה.
ואז התשובה על שאלה סגורה זה כן או לא. אני לא יודע מאיפה באות השאלות האלה. אוקיי, אז בואו נעשה חזרה. עוד שאלה קטנה, בבקשה. למה לא מופיע, כמו שהופיע אור האב אחרי שהסתלק ממנו האור? נכון, יש מציאות של אור האב אחרי אחרי שהסתלק האור הזך ממנו. למה לא מופיע גם אור חוזר בנקודות, כמו אור האב הזה? אחרי שהסתלק הנקודות. הוא מדבר רק על הפרצוף הטעמים כביכול, מה שקורה איתו. כאילו היה צריך לשם אור חוזר נוסף. האור חוזר הזה, שאתה שואל עליו, הוא מוזכר כבר. הוא מוזכר, זה לא מזכיר אותו שוב. הוא מתייחס לאור הרביעי. אור הרביעי כאור האב, בהסתלקות האור. הוא נכון גם לכל הקומות האחרות. אז בעצם הזכרת אור האב, ואפשר לומר שלא אור הרביעי, סליחה, אור האב אחרי שהסתלק ממנו האור, זה השביעי והשמיני, שבשמיני יש תוספת אור ויוד, והשביעי זה אור האב, אז בזה אנחנו רואים גם מבחינת הנקודות ולא רק מבחינת הטעמים. אוקיי, אז בואו נעשה חזרה, נעשה סיכום, ואחרי הסיכום נעשה חזרה. הסיכום של מה שלמדנו היום, חזרנו על 9 בחינות אור חוזר, ולמדנו היום עוד 3 בחינות של אור חוזר, את היוד, היוד א' והיוד ב'. ה8 בחינות של האור חוזר הם אור חוזר הנדחה, אור חוזר המלביש, כשאור חוזר המלביש שורש לגוף, אור האב, דהיינו התפשטות המלכות ממעלה למטה, הטבור, אור חוזר החמישי, הפירוט של הטבור, עשר ספירות לסיום, אור חוזר השישי, כשהסתלק אור הזך מהמדרגה, זה אור האב, זה אור חוזר השביעי, ותוספת יתר אוביות שיש לו בגלל שהיה אור והסתלק, זה אור האב, זה אור חוזר השמיני, אור חוזר התשיעי, זה בבחינת הזיווג דעקה שיש בראש מבחינת הנקודות, אור חוזר העשירי שלמדנו היום, זה אור חוזר של בחינת התפשטות האור של הנקודות ממעלה למטה, שמאירים גם בפרצוף הקודם, בכלי הקודם. אור חוזר היוד א', זה הניצוץ שמאיר מתוך ההקעה של אור חוזר היורד עם הרשימה דהתלבשות שנשארה בכלי הקודם לו. אור חוזר היוד ב', זה כאשר ממשיך הטבור להזדקך והאור חוזר כבר לא מאיר, אז הניצוץ כבר כבה, אז כשהניצוץ כבה זה נקרא האות, וזה אור חוזר היוד ב'. אם כך, למדנו יוד ב' מיני אור חוזר, ומבחינתנו כל הנפש דקדושה שלנו בנויה על הבסיס הזה של יוד ב' מיני אור חוזר. היות ויוד ב' מיני אור חוזר האלה מתארים לנו את הרצונות שלנו לקדושה. כאשר אדם רוצה לייצר קדושה, אז הרבה פעם, לא פעם, הרגשה של קדושה מתוארת אצלו כסוג של הערה או סוג של הרגשה. בהרגשה שזה נקרא התלבשות אור בכלי, יש לנו שתי הבחנות. הבחנה אחת של הכלי עצמו, והבחנה אחת של האור המתלבש בכלי. אבל בגלל שכל הרגשה זה כלי, אז עצם זה שאני מרגיש שאני רוצה, זה גם הערה. אז כמו שאני רעב, אני צריך להרגיש שאני רעב, או להרגיש שאני סקרן, וגם לקבל את האור בתוך הרעב, להיות שבע. אז יש להרגיש רעב ולהרגיש שבע, זה שני הרגשות. ולכן, כאשר אני רוצה לדבר על כלים בקדושה, אני רוצה להיות בקדושה, אז אני קודם כל צריך להרגיש את הרצון לקדושה. רק אחר כך להרגיש את האור שמתלבש לי בקדושה. והבחינות של אור חוזר מתארות לנו מהי ההרגשה של הרצון. איזה הרגשה של רצון אני צריך להרגיש לפני שאני מבקש את האור של הקדושה? למה זה כל כך חשוב לנו
ללמוד על י"ב מיני אור חוזר הללו, שמופיע בחלק, בהסתכלות פנימית בחלק י"ד בפרק ב', מכיוון שכאשר אדם רוצה לעורר בנפש איזושהי נקודה, שהיא נקודה שהוא רוצה להפעים אותה, אז הוא בא במגע עם החוץ. והמגע עם החוץ צריך להפעים את הנקודות הפנימיות הללו. אז כשהוא רוצה להפעים את הנקודה הפנימית, הוא צריך לדעת למה לכוון. קורה משהו, אני קורא ספר, אני עושה התבוננות, אני עושה התבודדות, אני מתפלל, אני שומע מוזיקה, אני נמצא בסעודה עם חברים, אני רוצה לעורר את הרצונות של קדושה, אני צריך לדעת מה הם. שיהיה לי מושג למה אני רוצה לכוון את הנפש. אז התשובה היא, שכשאני רוצה לכוון לנפש, הוא אומר לי, בוא תראה מה זה הנקודה הזאת. למשל, כשאתה רוצה להתחיל לבנות את הכלי, כשאין לך אותו, אז תנסה להיכנס למודעות חדשה, למודעות של העצמי דקדושה, שהוא העצמי האידיאליסטי שלך. תהיה מודע לאידיאל שלך, מרגיש שיש אידיאל, שיש איזשהו ערך, כי אנחנו שוכחים את הערכים שלנו כשאנחנו רוצים מאוד משהו. אומר, אבל מתי? כשאתה רוצה מאוד משהו, תעצור ותרגיש, תנסה להתחבר. לא שאתה ממש רוצה אותו, תתחיל להתחבר לאידיאל שלך. למשל, מה קרה פה? כשמגיע האור, אז אור חוזר, הנדחה אומר, רגע, אני רוצה להתחבר לאידיאל שלי. זה שאני רוצה ומשתוקק מאוד, אני חייב, אם אני רוצה להרגיש את הקדושה, לעצור את ההשתוקקות שלי ולנסות לחשוב על האידיאל שלי. זה הכוונה הראשונה. אחר כך, אני מנסה לחבר את האידיאל הזה עם הרצון שלי. כי הרי אני צריך להוציא את הטוב מהרצון הזה. אם אני רוצה שוקולד, יכול להיות שאני רוצה אנרגיה. אני רוצה להרגיש כוח. אז אני רוצה להרגיש כוח, אני לא רוצה את השוקולד. אני רוצה להתחבר לאידיאל, אני רוצה כוח אחר, לא איזשהו כוח חיצוני. כשאני רוצה כסף, אני רוצה לקנות כל דבר, אני מתחבר לאידיאל. מה זה לקנות כל דבר? להתחבר לבורא דרך הדבר הזה, שיש לי אפשרות להתייחס אליו נכון. אז אני מבין פתאום שאני צריך לקנות דברים אחרים. ואז אור חוזר המלביש, זה החיבור בין ההשתוקקות לאותו אידיאל. ההתחברות השלישית שלי היא, כשאני מוכן ומסוגל להתחבר לכך שההתחברות הזאת שלי בין ההשתוקקות לאידיאל היא הופכת להיות שורש לכל מה שיקרה לי בלב. לקבל את זה שצורת המחשבה שלי של שתי הבחינות הללו הראשונות הן הופכות להיות לשורש. הקבלה הזאת שזה השורש ולא משהו שיבוא מבחוץ אלא העבודה הפנימית הזאת זה השורש למה שיקרה לי בפנים. אז עברנו על שלוש בחינות של אור חוזר. כדי לראות רק כדוגמה איך הן מתבטאות בתוכי. וככה צריכים לעבור על כולם ולראות כמה חשוב הנקודה הזאת, ואני חוזר עליה מה שאמרתי בתחילה. כשאני רוצה לעורר בקדושה, לפני שאני רוצה את האור של הקדושה, אני צריך לבנות את הכלי של הקדושה. ודרך זה אני בונה את הכלי של הקדושה. אז כאשר אני רוצה לעורר את הכלי של הקדושה, אז אני מעורר אותו באופן הזה. אם נמשיך ונראה, יש לנו גם לעורר את האוביות. עכשיו, כל מה שעשינו, זה היה במחשבה. אני רוצה גם לעורר את האוביות. אז אני צריך להרגיש, זה לא רק במחשבה, צריך לראות גם איך זה מתבטא לי בלב. אני צריך להרגיש שזה מתפשט בי. צריך להרגיש שמתפשט בי לא ההרגשה של האור, אלא ההרגשה של אותו חיבור בין האידיאל לבין ההשתוקקות שלי, שזה מתפשט לי ללב. אבל בגלל שזה מתפשט עם איזושהי הערה, אפילו את ההערה של הקדושה, אני צריך לראות שיש לה גבול. זאת אומרת, אני צריך ללמוד לראות שיש גבול להתפשטות הזאת, שזה אור חוזר כבר החמישי. ואור חוזר השישי, אני צריך לראות שיש פרטים בגבול הזה. זה לא רק גבול כללי עד לכאן. יש גבול, יש בזה כל מיני פרטים בתוך ההשתוקקות הזאת שלי. זאת אומרת, אני צריך לראות פרטים בהשתוקקות, פרטים בגבול של אותה ההשתוקקות. עכשיו, כדי לחוש אותה מאוד חזק, אני צריך ללמוד לוותר על ההערה שלה. לראות אותה בלי ההערה,
ולראות שבגלל שהייתה בהערה, וחוויתי בדמיון כבר את ההערה הזאת, עכשיו אני יכול להרגיש את כל העוצמה של ההשתוקות הזאת בהערה, שזה כבר אוכל זרע שמיני. כי היא מאוד מאוד מדויקת לי, אני יודע בדיוק מה אני רוצה בקדושה. אבל אני יודע שזה ניתן לי מלמעלה, ואני צריך ללכת להשיג את זה לבד. וכשאני רוצה להשיג את זה לבד, אז אני כבר עובר לאור חוזר התת. ואור חוזר התת אומר שאני מתחיל לקבל הערות בדרך הנסיגה שלי מזה שאני אקבל את זה מלמעלה. אני לא רוצה לקבל את התשוקה הזאת, את ההערה הזאת מלמעלה, לפני שאני בניתי את הכלים. אז בהסתלקות האור, זאת אומרת, בירידות שלי, בוויתור שלי, אני לא מוותר על הכל בבת אחת. נאמר, בן אדם אומר לי, תראה, עכשיו הרב מלמד אותך משהו. קראת בספר משהו. עכשיו אני אומר, אוקיי, זה אמרו לי בספר. עכשיו אני רוצה לראות איך אני משיג את זה לבד. אז מה שאמרו לי, אני רוצה להזיז רקע הצידה. אז התוצאה של זה הצידה רגע, זה לבחון את עצמי. אני לא מזיז את זה בבת אחת. אני מזיז את זה בחלקים. לאט לאט אני מזיז את ההבנה שלי מהספר, ותוך כדי זה בונה לי את הנקודות, שזה הפרטים, בתוך אותו רצון שבניתי בתוכי. ואז כשאני בונה את הפרטים הללו, אז הפרטים האלה לאט לאט מתרקמים אצלי. אני בעצם רואה שיש לי פרטים בקדושה. זה לא אני דבוק בהשם או לא דבוק בהשם, אני אוהב או לא אוהב. יש בזה פרטים. יש בזה כל מיני מצבים, גם בגודל וגם בסוג. ואני רואה שיש לי איזשהו מאבק פנימי בתוכי בין החלקים הללו. מה נשאר? האם אני רוצה את החוויה? וזה אחד הדברים שבונים אותי להמשך. כדי לבנות שהקדושה הזאת לא תהיה רק אותו רצון לקדושה עכשווי, אלא רצון לקדושה שאני יכול לבנות ממנו עוד רצונות שתהיה לו השלכה, אז אני צריך להשאיר מזה רשימות. בין מה למה? בין הערה שמגיעה אליי, של קדושה, של בניית כלי של קדושה, לבין קדושה קודמת. הרצון הזה של קדושה שנשאר בי, זה כבר אור חוזר היוד א', וכשהוא קווה זה אור חוזר היוד ב', ואז נשארים בי את כל הרצונות האלה מסודרים. עכשיו כשבניתי את כל זה, אני יכול לגשת לקדושה, ואני יכול ללכת לבנות את הקדושה שאני רוצה, מאיזה נקודה שאני רוצה, כי יש לי גם כלים, יש לי גם את צורת המחשבה, יש לי גם את הרצונות, גם את ההשתוקקויות, גם הן מפורטות, וגם אני יודע מה לפני מה, מה קבע, מה יש לי. ואז אני יכול לגשת לקדושה בצורה כל כך קלה, כל כך פשוטה. אני יודע מה לרצות. אני יודע שאם אני עכשיו רוצה רק שוקולד, אני יודע, זה לא זה. עכשיו אפשר לשאול שאלות. תדעו לכם, המחשבה הזאת צריכים לדבר עליה הרבה, על הפירוט שנתתי עכשיו, כי עכשיו אנחנו מדברים עליה, אנחנו לאט לאט מבינים מה קורה לנו בנפש, ואז יודעים למה לכוון. שואלים פה שאלה, איזה סוג של כלי הוא הרצון שלי לאור של קדושה, לפני שאני בונה את הכלי לקדושה? הרצון שלי לאור של קדושה צריך להיות רק אחרי שאני בונה את הכלי. לא לפני. זה בגמר תיקון אני רוצה את האור של קדושה. לא לפני, כמו בשבת. כל מה שאני מושך את האור לעשות דיווג דעקה בהתחלה, זה כדי לבנות את הכלים. רק כדי לבנות את הכלים. איזה רצון? דבר עם המיקרופון בבקשה. מאיפה מגיע הרצון הזה לבנות את הכלי של הקדושה, לפני שבכלל מתחיל את זיווג דעקה? מזה שהיה לנו אידיאל, מזה שבחרנו ביתר דבקות. מהבחירה הראשונית שלי ביתר דבקות, מזה, מהבחירה הזאת, זה משליך לי על הכל. זאת אומרת, ושאלה טובה מה שאתה שואל, כל פעם כשאני רוצה להתחיל את התהליך, אז אני חייב לבחור מחדש, או להתחבר לבחירה הזאת שלי. בחרתי להיות אדם דתי, בחרתי להתחתן, בחרתי לא להוליד ילדים, בחרתי להיות חבר.
אני כל פעם צריך להתחבר לזה, ומתוך זה לפעול. להתחבר, להיות באיזושהי הסכמה פנימית לבחירה שלי. כי ברור שכשאני בוחר משהו, אז יש הרבה מאוד דברים שמפריעים לי בדרך. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. למדנו היום את סיום י"ב מיני אור חוזר. חזרנו על תת בחינות אור חוזר הקודמות. נקודה שנייה. חזרנו על החשיבות של אור חוזר התת, היות והוא התחלת בניית הכלים בפועל די אור חוזר. היות ואור חוזר התת הוא הנקודות שהם שורש הכלים דקדושה לכל העולמות. נקודה הבאה. אור חוזר היוד הוא התפשטות אור הנקודות לגוף, די נקודות, כשכל בחינה מהירה גם לבחינה הקודמת לה. אור חוזר היוד א', נקודה הבאה, אור חוזר היוד א', הוא הניצוץ הנובע מההעקה בין אור חוזר היורד לרשימה, זה התלבשות שנשארה במדרגה. נקודה הבאה, אור חוזר היוד ב' הוא אותו ניצוץ שקבע ונשאר כאות לטובת המדרגה הבאה, כלי דנקבה של המדרגה הבאה. נקודה הבאה, עברנו בסיכום כיצד להסתכל מבחינה נפשית על י"ב מיני אור חוזר, והראינו את החשיבות של בחינות אלה, היות והם הכלים דקדושה. הבדלנו את השאיפה לאור של הקדושה, לעומת השאיפה לרצון של הקדושה. כדאי לשמוע את הסיכום הזה ולהתעסק בו. נקודה הבאה, בזאת סיימנו את הלימוד הראשוני של י"ב מיני אור חוזר, שהוא הבא בעזרת השם, נעבור לפרק ג' על י"ב מיני רשימות. עד כאן היום, תודה רבה.